את הרב דוקטור דורון דנינו, אין סיכוי שיש פה מישהו שלא שמע את שמעון וזיקו לו בתקופה האחרונה. חסר. הרב דנינו, הרב דנינו מייסד, ממייסדי כפרי נוער עמיאל ונווה עמיאל ומרחבים, דוקטור רב בארגון רבני צוהר, ממקימי איך זה נקרא, גרעינים תורניים באזור הצפון, עיקר העשייה שלו מהצפון. עכשיו כבר הכנסנו אותו בחודשים האחרונים, דרומי לכל דבר ועניין, חוקר של יהדות ספרד, חוקר של הפריפריה בישראל, יש לו אג'נדה מאוד מאוד רחבה שיציג אותה בהרצאה שלו, על העיסוק, על החזרה מהאליטיזם שלפעמים באיזשהו אופנים נדבק בתוך הציונות הדתית, אל עמך ישראל, אל המקום הכי הכי פשוט והכי תמים והכי אמיתי שנפגשים עם עם ישראל. הוא מבטא בשליחותו את מה שישיבת ההסדר נווה דקלים עושה באשדוד, ולא נכביר במילים, פשוט לשמוע את הרב דנינו בכבוד. טוב, אז ערב טוב ככה באמצע הפריימריז בין אורלב לבנט, נשמע קצת אל בבא סאלי. אם הוא היה מתמודד, אולי הוא היה לוקח וקלוא את ה... קצת מי זה? מי הדמות של בבא סאלי? מה הוא היה? רבי ישראל אבוחצירא נולד בעיירה ריסני. ריסני, עיירה קטנה בחבל תפילת, באלף של ראש השנה. נולד באלף של ראש השנה, תרפרש נון, ב-1889. קראו לו ישראל, למה? על שם הסבא שלו, רבי יעקב אבוחצירא. אף אחד מהבנים של רבי יעקב אבוחצירא, אביר יעקב, היו לו כמה בנים, אף אחד לא קרא לבן שלו יעקב. כי זה השם של האבא, הם לא רצו לקרוא לבן בשם של אביהם הנערץ, אז הם קראו ישראל, ישראל זה יעקב, וכולם קראו לילדים שלהם בשם ישראל. דרך אגב, סאלי זה ישראל. בערי האטלס היה נהוג להדביק לכל מיני אנשים את הכינויות בילדותם. ישראל זה סאלי, יצחק זה חקי, יעקב זה דודו או עידן או דברים כאלה, סליחה, לא יעקב, דוד זה עידן או דודו או דברים כאלה, וכהנה וכהנה. זאת אומרת, רק אחר כך אמרו סאלי מתפלל, את הישראלים מתפלל, אבל זה לא. זה ממש ככה משחק על המינים. הרעיון הוא סאלי, כי כשהיה כבר ילד קטן קראו לו סאלי ככינוי, כמו אברהם אבי ואליהו אלי. בגיל 12 הוא נושא לאישה את הבת של אחותו, היא נפטרת מהר בגיל צעיר חזית, ואז הוא מתחתן בגיל 15 עם אחת אחרת בשם פרחה אמסלם. הוא מתחתן עם אחת בשם פרחה אמסלם. פרחה אמסלם התלד את רבי מאיר, בבא מאיר, האבא של רבי אלעזר ורבי דוד והסבא של יושיהו פינטו. זה רבי מאיר ועוד שתי אחיות. בגיל 16 הוא ממונה להיות מגיד השיעור המרכזי בישיבה, ובגיל 17 ממלא מקום של ראש הישיבה בתפילן. כשהוא בגיל 18, אבא שלו, רבי מסעוד, נפטר, והקהילה כולה, כל ההנהגה, לא רק של העיירה הריסני או כל חבר תפילן, ממש האזור כולו, המחוז כולו, עובר לידי ההנהגה של אחיו הבכור, רבי דוד אבוחצירא, שקראו לו בבא דו. דרך אגב, זה לא אבוחצירא, זה אבחצירא. זה השם משפחה שלהם, אבי חצירא ולא אבי חצירא. בשנת 1923 הוא עורך ביקור בארץ. הוא עורך ביקור בן שנה בארץ, וכשהוא חוזר הוא ממונה למשרה של הרב הראשי של מחוז תפילת. מה קרה בינתיים? בינתיים האח שלו, רבי דוד אבוחצירא, נרצח על ידי ברברים. היה מאבק בין השלטון הברברי לבין השלטון הצרפתי שכבש את האזור. האשימו את אחיו בשיתוף פעולה עם הצרפתים, למרות שהוא בכלל היה מנותק מזה לגמרי. רצחו אותו ביום השבת. רצחו אותו ביום השבת, יחד עם עוד שניים מעוזריו, ירו בהם, ואז הוא ממונה להיות למשרה של הרב הראשי של מחוז תפילת. 10 שנים אחר כך, בשנת 1933, הוא מחליט לעלות לארץ. בבא סאלי מחליט לעלות לארץ. פעם ראשונה שהוא עולה לארץ זה בשביל לפרסם את הספרים של אחיו, להוציא לאור את הספרים של אחיו. הוא גם מבקר עם כל מיני רבנים בארץ, בעיקר מקובלים. הוא עולה לקבר של סבא שלו בדמנהור במצרים,
וכעבור 10 שנים הוא מחליט לעלות לארץ כי הוא רוצה לגור בארץ, להשתקע בה. הוא עלה בהתחלה בגפו, בלי האישה ובלי הילדים, כדי לבדוק אם הכל בסדר. הוא קונה בית ליד הדוד שלו בטבריה. יש לו דוד, אח של אבא, שגר רבי אברהם, שגר בטבריה. הוא קונה שם חלקת אדמה, בית, רוצה לגור בטבריה. אבל הוא מקבל מכתב. הוא מקבל מכתב ממורו ורבו, רבי משה תורג'מן. ורבי משה תורג'מן אומר לו, אדוני, אתה בפקודתי כרבך הגדול, אתה חוזר לתפילה, אתה לא משאיר אותנו ללא ההנהגה שלך, תעזוב את הבית שלך בטבריה, אני גוזר עליך, פקודת רב לתלמידו, לחזור ולהמשיך להיות הרב של אזור תפילה. הוא חוזר לערפוד, ממונה לרב הרשמי של הקהילה, עוד פעם, לדיין, אב בדין של האזור, והוא מתחתן עם מרים אמסלם. מתחתן עם אישה שנייה, עדיין אשתו הראשונה קיימת, דרך אגב, אשתו הראשונה פרחה אמסלם, השנייה מרים אמסלם, אין שום קשר משפחתי ביניהן בכלל. אז מהאישה הראשונה יש לו את הבן רבי מאיר, בבא מאיר, ויש לו עוד שתי בנות, רוחמה ושרה, סטי. מהאישה השנייה יש לו את הבן ברוך, רבי ברוך אבוחצירא, ועוד שלוש בנות שנולדות לו. אחרי שקמה המדינה, ככה אני מקצר, אחרי שקמה המדינה, אחיו הצעיר, בבא חקי, רבי יצחק אבוחצירא, עולה לארץ, הוא מתמנה להיות הרב של רמלה, ממונה להיות חבר במועצת הרבנים הארצית, ובבא סאלי מחליט שהוא עולה לארץ. אם רבי יצחק, אחיו הצעיר, עולה, גם הוא רוצה לעלות ולגור בארץ ישראל. הוא עולה לארץ בתשי"א, חי בארץ שלוש שנים, וכעבור שלוש שנים בתשי"א הוא חוזר עוד פעם לגור במרוקו. למה? כי ב-1951 הוא עולה לארץ, זמן קצר אחר כך מת הרב הראשי של ישראל, ומבקשים ממנו להיות הרב הראשי. הוא מסרב לשאת משרה ציבורית בארץ, הוא יורד שנה לצרפת, בהתחלה 10 חודשים לצרפת, לגור בבית של התלמיד שלו שטרית, רבי משעות שטרית, חוזר לארץ, רואה שהם ממשיכים ללחוץ עליו, הוא יורד למרוקו. יש לו סיבה נוספת לרדת למרוקו. 1954, זאת אומרת, בין 1951-1954, מתחילים באזור של תפילת להיכנס בתי ספר של אליאנס. בתי ספר של קיח, שזה באוריינטציה לא כל כך דתית, והוא מחליט לעשות מלחמה כנגד הלימוד החילוני באזור דרום מרוקו, והוא מחליט ללכת. כשהוא מגיע למרוקו, הוא לא חוזר להיות הרב של האזור, כי כשהוא עזב ב-1951, הוא ממנה את הבן שלו, רבי מאיר, להיות הרב של המחוז כולו. וכשהוא חוזר, אתם יודעים, מעלים בקודש ולא מורידים, הוא לא יכול להוריד את הבן שלו מנשיאות כרב הקהילה, והוא גם לא מעוניין בזה. הוא מתחיל לעסוק רק במלחמה כנגד המודרניזציה, מלחמה נגד החילוניות. מה? איזה? מי בארץ לחץ לבנות הרב? בעיקר האמת היא שזה היה אחיו, רבי יצחק, ש... שהיה רב של רמלה, שהוא ניסה להשפיע על רבנים אחרים. היה רבי שלמה טולדנו, לא רבי שלמה, רבי ברוך טולדנו שניסה לעשות את זה. היה עוד כמה רבנים ש... המליצו לאו דווקא ספרדים, להשים אותו כרב הראשי הספרדי. היה שר במשטרה, בחור שטרית, שר המשטרה בחור שטרית, שניסה לי, כי הוא מפעילה לי במקור, מתפעילת במקור, שניסה לדחוף את זה בתוך הממשלה, אבל הוא התנגד והוא פחד שיהיו הסתייגויות והוא עזב. קצת כדי להכיר מהם האנשים, למעלה, צד שמאל, זה רבי יעקב אבוחצירא, הסבא שלהם, אביר יעקב. למטה, מתחתיו, זה רבי יצחק אבוחצירא, הבבא חקי, האח של בבא סאלי. זה אבא, למי שמכיר, אבא של אהרון אבוחצירא, הוא גר פה באשדוד. אבא של אהרון אבוחצירא, אבא של רבי יחיאל אבוחצירא, יחיא אבוחצירא, הרב של רמלה. פה, בצד ימין, למטה, זה בבא סאלי. למטה, זה בבא סאלי, בצעירותו. ולמעלה, אתם רואים משפחה, באמצע זה בבא סאלי. צד ימין לו, המבוגר, זה הרב שלו, שקפה עליו לעזור רבי משה תורג'מן. הילד הקטן בצד יום... הוא סבא של אחד הבחורים.
אוקיי? למעלה מעל בבא סאלי זה בבא חקי, והילד הקטן שמציץ זה בבא ברוך. סליחה, בבא מאיר. רבי מאיר אבו חצרה. הסבא של יושיהו פינטו, אבא של רבי אלעזר ורבי דוד. כשבבא סאלי מחליט בסופו של דבר לעלות לארץ בפעם האחרונה, זה כבר בגיל מבוגר, בגיל 72, הוא מחליט לעלות לארץ בפעם האחרונה, הוא עולה לא על תקן רב של יישוב, לא על תקן רב של קהילה, אלא כיהודי שמרגיש כיכול יהודי פשוט, כמובן לא יהודי פשוט, אבל הוא מחליט שהוא רוצה לבוא כשיש לו תפקיד אחד. עוד שהוא היה ילד צעיר, בחור צעיר הוא חלם על סבא שלו, עם רבי יעקב אבוחצירא, והסבא שלו אומר לו, ישראל, תקשיב לי טוב, יש לך תפקיד אחד ויחיד בחיים לברך את האנשים. זה הייעוד שלך בעולם, כל אדם שיבוא אליך, אתה צריך לברך אותו. וזה הסגולה הגדולה ביותר שניתנה לך, וזה תפקידך בעולם. כשהוא מגיע לארץ, אז הוא אומר, אני מוכן לקבל קהל לברכה, כל מי שרוצה, חוץ משני מקרים. לא שני מקרים בודדים, אלא שני סוגים של אנשים. סוג אחד, אנשים של תפיללת, שעל המחוז שלו, שהם חזרו בשאלה, אותם הוא לא היה מסוגל לבוא לקבל, ודבר שני, שהוא לא היה מוכן לקבל, זה כהנים מגולחים. כהנים שגילחו את הזקן, הוא אמר, יש שפע בזקן, ברכת כהנים, זה ברכה שמתייחדה לכהנים לברך את עם ישראל, השפע על פי הקבלה נמצא בזקן, כהן שמגלח את זקנו, הוא פוגם בשפע, הוא לא מברך את עם ישראל כמו שצריך, ואותו הוא לא מוכן לקבל. דרך אגב, כשהוא היה בבתי כנסת, והיה עולה כהן מגולח, לברכת כהנים היה יוצא מהבית כנסת. קיץ 1964 הוא עולה לארץ ועובר לגור בעיירה קטנה של אז בשם יבנה. למה ביבנה? כי בן אחיו, שזה בבא הנא, רבי אברהם אבוחצירא, הוא הבן אחיו, הוא הזה שהוא הרב של העיירה, הוא גם נשוי לבת הגדולה של בבא סאלי, זאת אומרת בני דודים שהתחתנו, והוא עובר לגור ליד ביתו הגדולה, ליד החתן שלו, כעבור שארבע שנים, שלוש וחצי שנים הוא עובר לאשקלון. למה הוא עוזב את יבנה ועובר לאשקלון? כי הוא היה בסעודה שלישית, ואחד הרבנים בעיר, בעיירה יבנה יצא נגד הבעל שם טוב, ואמר שהבעל שם טוב וכל מיני דברים בגינותו של הבעל שם טוב, ואמר שהוא לא מוכן לגור במקום שבו תלמידי חכמים מבזים את הבעל שם טוב, והוא קם ועבר לאשקלון, חי באשקלון שנתיים, לא אהב את אשקלון. הוא לא אהב את העיר אשקלון כי הייתה מודרנית מדי בשבילו. וזה לא של 2012, זה של 1968. ולמה? יש שם תופעה של חילול שבת, יש שם תופעה של הולכים לים, של נסיעות, והוא לא היה יכול להסכים בלראות ישראלים, יהודים, שמחללים שבת בפרסיה, בנות שהולכות בצורה לא צנועה, הוא החליט לחפש מקום אחר שבו הוא יכול לגור בו. פונה אליו בן דוד של אבי, רבי שלום דנינו, שהוא היה מפקח, הוא חוזר אז ראש המועצה של עזתה, חבל עזתה, ואומר לו, בוא אלינו לנתיבות. בוא תגור אצלנו בנתיבות, הוא נותן לו בית בנתיבות, כי בנתיבות העיירה, עיירה קטנה, כמעט כולם שם מרוקאים וטוניסאים, הוא מרגיש יחסית בבית, הוא מתיישב שם בעיירה נתיבות, מקבל דירה קטנה של 68 מטר, אבל הרבה אנשים רוצים לבוא אליו ולקבל ברכות, אז מצרפים לו שתי דירות של שיקון. שתי דירות של שיקון, אחת ליד השנייה, מחברים אותם ביחד למשהו כמו 130 מטר, בחצי הוא גר עם הילדים שלו, ובחצי השני הוא מקבל אורחים לברכה. הוא התחיל לקבל אורחים גם ביבנה קצת, ואחר כך יותר באשקלון, אבל בהתחלה שהוא מגיע ליבנה רק אנשי תפילל. מכירים אותו ככה בצורה רצינית ובאים אליו. באשקלון זה היה קצת יותר, כל יהודי מרוקו ששמרו הלך. כשהוא מגיע לנתיבות מתחילים לבוא אליו יותר אנשים, אני אדבר על זה עוד מעט. בנתיבות הוא באמת זוכה כמו בתפיללת. הרב, הוא לא אמרה דעתרה, הוא לא הרב של היישוב, הוא לא מכהן בתפקיד רשמי, אבל בעצם שום דבר בעיירה לא זז שלא על פי הנחיות שלו, למרות שהוא לא הרב המקומי.
בשנות ה-70 מתחילים לנהור לביתו המון המון אנשים. עכשיו, איזה סוגים של אנשים באים אליו? קודם כל, באים אליו עמך ישראל לקבל ברכות. אחרי שבאים אליו עמך ישראל לקבל ברכות, באים אליו גם פוליטיקאים. וכשבאים אליו גם פוליטיקאים, אז גם באים העיתונאים. ואז זה מתחיל איזשהו סבב שכל אחד מנסה לראות מה קורה, מה עשות כוחו, והשמעו הולך וגדל יותר ויותר, והמוני אנשים מתחילים לנהור אליו בשנות ה-70 הביתה. מתחיל להתפתח בשנות ה-70 מנהג שמתחילים כביכול לצחוק עליו בחוגים מסוימים של הבקבוק מים ובקבוק ערק. אני רוצה להסביר לכם מה זה. במרוקו יש המון זיארה, עלייה לקברים של צדיקים. עכשיו, לא כולם יכולים לקחת לעלות על חמור או על פרדה או על סוס, ולרסוס לא היה, כי אסור על פתני עומר, על פרדה או על חמור, ולרכב לקבר של הצדיק למרחק של כמה ימים. אז איך משתתפים בהילולה? מבקשים עם בן אדם מהכפר שהלך להילולה של רבי עמרם בן דיוואן, של רבי דוד ומשה, של מישהו אחר, כשאתה הולך לשם תיקח בקבוק מים, תשים על הקבר, תתפלל, כשאנחנו נחזור נשתם את הבקבוק מים ונהיה שותפים לחוויה הזאת. אבל מה? אותו דבר קורה בארץ. בבא סאלי לא מקבל נשים אליו ישירות. זאת אומרת, נשים מגיעות עד אליו, ואז דרך כלל האח או השכן או הבעל נכנס, מבקש גם בשביל האישה, אבל היא רוצה, האישה או השכן שלא מגיע, שלא הצליח, הוא רוצה משהו תכלס. אז הבבא סאלי נותן להם בקבוק מים שמברך על המים או על בקבוק ערק, ואז כשהם שותים את זה, אז הם כביכול שותפים לביקור הזה, וקיבלו את הברכות שלו. תראו, אני רוצה לדבר על ההשפעה של בבא סאלי, מה שאמרתי, על העולם אפילו בימינו. ולמה אני מתכוון אפילו על ההשפעה של העולם הפוליטיקאי, של הפוליטיקה, של החברה בימינו? המעמד שלו ב-20 שנים האחרונות לחייו, בין בערך גיל 80 או 75 לשנת 94 שהוא נפטר, זה היה מעמד ייחודי. לא היו בארץ רבנים במעמד ייחודי, שלא היו רבנים גדולים בתורה, יש אדמו"רים גדולים, אבל במעמד המאוד ייחודי שלו, המאוד מיוחד שלו, היה יחיד. ולמה אני מתכוון? למרות שבבא סאלי במשך שנים רבות משמש כרב מחוז, רב מחוזי, הוא משמש אב בית דין, בארץ כשהוא הגיע הוא לא נתפס כפוסק הדור, הוא לא נתפס כהדיין המדופלם, הוא נתפס יותר כדמות מיסטית, לא כדמות של רבנית מובילה, למרות שהוא כותב פסקי הלכה. יש לנו פסקי הלכה שלו ממרוקו, יש בארץ רבנים מתייעצים איתו על הלכה. אחד הגדולים שהתייעצו איתו בהלכה ממש ביום יום זה רבי הרב מרדכי אליהו זצ"ל, שמתייעץ איתו הרבה בענייני הלכה. כשהוא היה דיין בבאר שבע, הרבה מהשוטים הוא מפנה אליו שהוא יעזור לו לפסוק בהלכה. זאת אומרת, זה לא עניין של חוסר גדלות בהלכה או בפסיקה, אלא פשוט הוא נתפס מיסטי. הוא נתפס כבן אדם שהוא דמות מיסטית, לא דמות כלכלית, ועולים עליו מכל גווני הקשת הדתית וגם העדתית לקבל ממנו ברכות. הוא בעצם הספרדי היחיד באותו זמן שמקבל את הכינוי אדמו"ר. האדמו"ר זה יותר, אדוננו מורנו ורבנו, זה כינוי שנותנים החסידים לרבי שלהם בחצרות, והוא היחיד שמכונה אדמו"ר גם בפי אדמו"רי אשכנז. הוא מקובל על כל גווני הקשת הפוליטית בישראל. אחרי מותו גם הדמות שלו הופכת להיות לדמות הרבה הרבה יותר קרובה למיתיקה. זאת אומרת, הדמות שלו הופכת לקדוש, מעין קדוש לאומי, הרבה יותר ממה שהיה בחיים שלו. הקבר שלו, שהיה בהתחלה קבר צנוע. מי שמכיר את הקבר שלו בשנה הראשונה למותו, זה קבר רגיל, פה קבור רבי ישראל אבוחצירא. לאט לאט זה הפך להיות, למי שמכיר בנתיבות, לאחוזת קבר מפוארת וגדולה מאוד. העיירה הקטנה הופכת להיות למרכז, לעלייה לרגל, למרכז רוחני גדול מאוד. הילולה מגיעה בסין ל-150,000 איש שבאים להילולה בדלת ושבט, ביום שהוא נפטר. עכשיו, התרומה שלו למדינת ישראל היא בשני תחומים.
אחד, שינוי של המפה הפוליטית בארץ. אני אסביר איך בדיוק בבא סאלי, שעלה לארץ בגיל 75, התחיל להגיע, 76 הגיע לאשקלון, ועד גיל 94 משנה את המפה הפוליטית בארץ, וגם על החברה והתרבות הישראלית הנוכחית. ואני אסביר. קודם כל, פה זו תמונה של בבא סאלי עם הרב מרדכי אליהו, ואתם יודעים איך התחיל הקשר ביניהם? הרב מרדכי אליהו היה רב בבאר שבע, היה דיין של העיר באר שבע. דיין של העיר באר שבע, ובאחד הפעמים שהגיע בבא סאלי לבאר שבע לאיזושהי הילולה, הכנסת ספר תורה, אז הוא מגיע ויש שמחה ויש תזמורת, דנניה קוראים לזה, כל מיני תזמורת ושמחה, והוא אומר לאנשים, איפה הדיין שלכם? אמרו לו, בבית, הוא בשנת אבל. אמא של הרב מרדכי אליהו נפטרה, הוא בשנת אבל, פה יש תזמורת, הוא לא יכול להגיע. אז הוא אמר לשני חברים שלו, לשני אנשים מהקהל, לכו תביאו את הרב מרדכי אליהו. הרב מרדכי אליהו שומע את הבקשה, אומר, תגידו לרב שאני מאוד מכבד אותו, מעריץ אותו, אני לא מגיע, אני בשנת אבל. הם חוזרים אליו, הוא אומר להם, לכו ותגידו לרב מרדכי אליהו, שאם הוא רוצה לבוא בטוב, שהוא יבוא, אם לא, תסחבו אותו בידיים וברגליים, תביאו אותו אליי. טוב, הרב מרדכי אליהו שומע את זה, רואה שני בחורים גברתנים, אומר, מה, אני עכשיו מפדיח אותה, דיין שני, אתם סוחבים אותי בידיים ורגליים, והם הביאו לו שהם מתכוונים לעשות את זה. שלא יהיו לו אשליות, אם יקחו אותו בידיים ורגליים ויביאו, אז הוא בא איתו, יושב לידו, ואומר לו, מה? אומר לו, תשב פה, שמחה של הכנסת ספר תורה, אז אתה יכול להשתתף בה. מפה לשם, בשעה שהוא היה אצלו, ישב לידו, הגיע אדם לבית של הרב מרדכי אליהו, פרץ לבית כדי לרצוח אותו. מדובר באדם שהוא פסק גט לטובת אשתו. היהודי הזה כעס מאוד על הרב מרדכי אליהו ופרץ אליו הביתה כדי לרצוח אותו. ואז הרב מרדכי אליהו הבין שבתפיסה וברוח הקודש של בבא סאלי הוא קלט את זה והציל אותו, ומאז נפשו דווקא בנפשו. תראו, כשבבא סאלי הופך להיות הרב של כלל יהודי מרוקו, זה לא משהו מרור מאליו. יהודי מרוקו במרוקו לא כל כך שמעו על בבא סאלי. למען האמת, במרוקו עצמה הוא היה ידוע בדרום, בערי האטלס, בתפילל, אנשי פס, מקנס, מרקש, קזבלנקה, רבת, ידעו על משפחת אבוחצירא, העריכו מאוד את התורה של רבי יעקב, אבל בבא סאלי לא היה ידוע כאיזה דמות יוצאת דופן. מה קרה? כשהגיעו לארץ יהודי מרוקו, הם בעצם עזבו במרוקו גם את כל המאות קברים של קדושים שלהם, וגם המעמד שלהם ירד בארץ, והזהות התרבותית שלהם נכנסה לאיזשהו נישה של פולקלוריסטים, וזה לא מעניין, והתחילו להתבייש אולי אפילו קצת בזהות שלהם, והתחילו קצת להרגיש לא נעים עם כל התפיסות העממיות שלהם, והאמונות בצדיקים ובקברים וכו' וכו', וקצת הורידו פרופיל כי הם הרגישו מושפלים. וכשמגיע בבא סאלי בגיל מבוגר, וגם ראשי ממשלה ושרים וחברי כנסת, ספרדים ואשכנזים, דתיים וחילונים, עיתונאים ואחרים, כולם באים אליו ומבקשים אלו ברכה, והוא נשמע נורא נורא, אז כולם, כן, כן, דיאלנה, הוא שלנו. פתאום כולם מתחילים להרגיש שהוא הדמות המייצגת שלהם, על כל המקופחות שהם הרגישו, מצוקה חברתית, מצוקה כלכלית וכו'. עכשיו, כמו שאמרתי, ברגע שהוא הופך להיות לקדוש לאומי, מתחילים להגיע אליו פוליטיקאים. ומתחילים להגיע אליו עסקנים שונים שרוצים ברכה והצלחה בכל מיני דברים. ולכן גם אפשר לראות תופעה שהקרובי משפחה שלו והתלמידים שלו מתחילים לקבל תפקידים. זה לא שבבא סאלי בא לאנשים ואמר, אני רוצה ג'וב לבן שלי, לנכד שלי, אני רוצה ג'וב לתלמיד שלי. אלא אנשים שרצו להרגיש קרבה לבבא סאלי, או שרצו שבבא סאלי יתמוך בהם, התחילו לתת למקורבים שלו איזה שהם תפקידים. בהתחלה, קודם כל זה ברמת רבנים, רבני שכונות, רבני ערים, שמקבלים כל מיני תפקידים, תלמידה, וגם פה הרב אליעזרא, נכון, באשדוד היה מתלמיד... אליעזרא מאשדוד היה אחד מתלמידיו. יש לנו באפולה
את הרב שטרית, הרב יהודה שטרית, שהוא היה רבה של אפולה, והוא היה מתלמידיו. יש לנו קרובי משפחה שלו בחיפה, בנצרת אלית, במגדל העמק, ביבנה, ברמלה, במקומות אחרים שהם קרוביו בדרגה ראשונה או שנייה, שהם מקבלים תפקידים. הנכד שלו, רבי דוד, בגיל 25 ממונה להיות הרב הראשי של נהריה. מתחילים גם להיכנס קצת לפוליטיקה. קודם כל, אחיו בבא חקי, רבי יצחק, מונה בשלהי שנות ה-60 לנשיא הוועד הפועל של המפד"ל. הוא נשיא הוועד הפועל של המפד"ל, תפקיד ייצוגי היה מאוד מאוד ממלכתי. דרך אגב, כל יהודי מרוקו היו מאוד מאוד נאמנים למדינת ישראל. גם בבא מאיר ב-1948 כתב פיוט, שאו הדגל, הניפו דגל, שאו התורן על מדינת ישראל, אבא של רבי אלעזר ורבי דוד. בקהילת חכמי מועצת הרבנים של מרוקו ב-1949 פסקה, ה' באייר יום חג, ו' באייר איסור חג. ביום העצמאות. הבן הצעיר שלו, ברוך אבוחצירא, רץ מטעם המפד"ל לראשות עיריית אשקלון ב-1973, ממונה להיות סגן ראש העיר, ממונה להיות סגן ראש העיר של אשקלון, ומכניס כמה צירים לתוך העירייה. הוא נידון למאסר, שנתיים וחצי מאסר, ברוך אבוחצירא, רבי ברוך אבוחצירא, בעקבות הרשעה בקבלת שוחד בזמן היותו סגן ראש העיר. הבן של בבא חקי, אהרון אבוחצירא, נבחר ב-1972 להיות ראש העיר של רמלה כשהוא בן 23. אה? הוא לא רב. אהרון אבוחצירא היה מורה בתיכון. אבא שלו, בבא חקי, היה רב של העיר. הוא נפטר ב-1970 בתאונת דרכים. הבן הגדול, רבי אברהם, מחליף אותו ב-1972, הוא נפטר, ומאז רבי יחיאל, האח שלו, הוא הרב של רמלה עד ימינו. אהרון בגיל 23 ממונה להיות ראש העיר. שנה וחצי אחר כך המפד"ל שמה אותו במקום השביעי ברשימת המפד"ל. 1974 שמים את אהרון אבוחצירא במקום שביעי ברשימת המפד"ל. המפד"ל מצליחה לקבל 10 מנדטים. המפד"ל מצליחה לקבל 10 מנדטים כי אהרון אבוחצירא עושה רעש גדול בעיירות ובכפרים ובערים מסוימות בשם המשפחה שלו, בשם אביו, בשם הדוד שלו, רבי בבא סאלי. מביא אלפי, עשרות אלפי מרוקאים להצטרף למפד"ל. הם מגיעים 10 מנדטים והוא נכנס לכנסת במקום השביעי. בבחירות של 1977 כבר רואים כי טוב, ממנים אותו למקום השלישי, והוא עושה חריש עמוק בכל הארץ. המפד"ל זוכה בשיא שלה 12 מנדטים. היא זוכה ל-12 מנדטים והוא מתמנה במקום השלישי להיות שר הדתות. אהרון אבוחצירא מתמנה להיות שר הדתות. ביוני 1981 מקים אהרון אבוחצירא מפלגה בשם תמי. למה? אני אסביר לכם. 1977 הוא ממונה להיות שר הדתות, ואז קצת לפני בחירות 1981 מאשימים אותו בקבלת באיזושהי שהם אי-סדרים, קבלת כסף לטובת עמותה של אבא שלו בבא חקי, בזמן שהוא היה ראש העיר, לא בזמן שהוא שר. הוא יוצא זכאי, אבל זה היה איזה חודשיים לפני הבחירות, הוא יוצא זכאי. הוא מבין שהמפד"ל העלילו עליו עלילת שווא, והוא מחליט לנקום בהם, הוא מקים מפלגה, תמי, תנועת מסורת ישראל. היא זוכה לכמה מנדטים, והוא זוכה להיות שר העבודה, הרווחה והקליטה. ב-1981, פה זה ההתפלגות הראשונה של ספרדים מהמפד"ל, שעד אז כולם ראו את עצמם, תורה ועבודה. באפריל 1982 הוא מורשע בפלילים, מתפטר מהממשלה ונשלח ל3 חודשי עבודות שירות. לא לכלא, אלא ל3 חודשי עבודת שירות במשטרה של בית דגון. אחיו היה יושב ראש המועצה הדתית של אשדוד, פנחס אבוחצירא. למטה זה אהרון אבוחצירא, זה שהיה שר וחבר כנסת, צד שמאל,
זה רבי מאיר אבוחצירא, האבא של רבי דוד ורבי אלעזר. צד ימין זה רבי ברוך שהיה סגן ראש העיר של אשקלון, ואחר כך נידון למאסר שנתיים וחצי על קבלת שוחד. אחרי שתמי נופלת, מקימים עסקנים ממוצא ספרדי, תנועה פוליטית בשם ש"ס, שמתמודדת בבחירות המוניציפליות לעיריית ירושלים באוקטובר 1983. הם מצליחים להכניס שני צירים למועצה של העירייה, וכעבור שנה יש תרגיל אחר שלא קשור לרבנות. סליחה, קשור לרבנות, קשור כל כך לפוליטיקה. הרב עובדיה יוסף מסיים ב-1983. הרב עובדיה יוסף מסיים ב-1983 קדנציה של 10 שנים כרב ראשי בישראל. וזה פעם ראשונה בהיסטוריה שכשרב מסיים ראשון לציון 10 שנים לא מאריכים לו את הקדנציה. למה? כי יש את השר ניסים שמאשים את הרב עובדיה יוסף שהוא התמודד מול אבא שלו, הרב ניסים 10 שנים לפני כן, ולקח לו את המקום. עד אז היה מקובל שמה? רב שהוא ראשון לציון, הוא הראשון לציון, כעבור 10 שנים הוא נבחר, מגיש מועמדות לפעם נוספת, אף אחד לא מתמודד מולו כי הוא ראשון לציון, הוא נבחר לעוד 10 שנים ועוד עד שהוא נפטר. הרב ניסים היה הרב הראשי 10 שנים, כעבור 10 שנים קם רב צעיר יחסית, הרב עובדיה יוסף, ואומר אני מתמודד מולך. אמרו לו זה לא מקובל. הוא אמר, בכל זאת אני מתמודד מולו, והוא זכה הרב עובדיה יוסף. אז הבן של השר ניסים היה, הבן של הרב ניסים היה השר ניסים. ואז הוא אמר, אם ככה, אני קובע בחוק, והוא צריך להעביר חוק שעד 10 שנים קדנציה, וזהו. אז כעבור 10 שנים הרב עובדיה יוסף סיים תפקיד, שהוא עדיין בחור צעיר יחסית. אז הוא הקים תנועה פוליטית בשם ש"ס. אם המערך היה יודע את זה, או הליכוד, אם היו אולי משאירים אותו עוד 10 שנים, שלא יקים את ש"ס. אבל הוא מקים את תנועת ש"ס, המפלגה מתמודדת בבחירות לכנסת ה-11, זוכה ל4 מנדטים, ומאז היא הולכת וגדלה עד שבסיס שלה היא 17 מנדטים, כשבמקביל המפד"ל מ-12 יורד ויורד ויורד עד שהגיע בימינו ל3 מנדטים. מה? הרב שח הוא היה פטרון בשנים הראשונות מהסיבה הפשוטה. חכמי הספרדים הרגישו נחותים לעומת חכמי אשכנז, והם לא הרגישו שהם מסוגלים לעשות משהו בכוחות עצמם בלי פטרון אשכנזי. ולכן הם חוברים, הרב עובדיה יוסף חובר לרב שח שהוא משמש מעין פטרון רוחני כדי לתת גושפנקה, והם יחד מקימים את ש"ס. לאחר מכן הרב שח עוזב והרב עובדיה הופך להיות לנשיא היחיד והקובע הבלעדי בש"ס. לאחר מותו של בבא סאלי ב-1984 מתחילות מפלגות שונות לעלות לרגל לחצר של בבא ברוך, שהוא היורש שלו. בהילולה, כמו שאמרתי, משתתפים עשרות אלפי מאמינים, וכמובן לפני בחירות עוד יותר אנשים מגיעים לחצר של בבא ברוך לקבל את הברכה שלו. אבל לבבא סאלי יש השפעה מעבר לפוליטיקה. קודם כל, הדמות שלו, של בבא סאלי, מניקה באמת לגיטימציה להחזיר לצאצאים של יוצאי מרוקו וליוצאי מרוקו בעצמם את עולם הקבלה והמיסטיקה. אם בשנות ה-60, כשרב ממרוקו היה כותב קמעות או ברכות, היו באים אליו אנשים ככה לא נעים, ככה בשקט, או המבוגרים היו מגיעים אליו הביתה, זה נעשה בדרך כלל בשקט, נותנים איזו תרומה קטנה, מקבלים ברכה, הצעירים היו באים, אז לא נעים, לא איזה פדיחות, האמא סוחבת אותם לקבל ברכה או קמע לחתונה, לא היו מספרים את זה לאף אחד. בשנות ה-60 היו הרבה רבנים שנתנו יחסית ממרוקו, אבל זה נעשה ככה בצורה מאוד מאוד מוצנעת. ברגע שבבא סאלי מגיע, וגם רבנים מתחילים לקבל ממנו ברכות, ואדמו"רים מצד אחד, ומצד שני פוליטיקאים, אז אם השרים יכולים, וראש הממשלה יכול, ואלי הון יכולים לבוא ולקבל ברכות, אז וואלה, גם אנחנו יכולים לבוא, וזה בסדר גמור. וזה מעניק לגיטימציה. אחרי מותו של בבא סאלי, והרנסנס
של המיסטיקה שמתרחש בכל העדה הפוליטית, מתחילה האמונה הזאת לזרום לכל מיני אנשים בעם ישראל, ויותר ויותר אנשים. עד עכשיו יש לנו את נוחי דנקנר, נכון? שלא עושה שום דבר בלי הרנטגן, ויש לנו את שרי הריסון שמתייעצת עם כל מיני מקובלים, ואתם מכירים פה את הרב יושיהו פינטו, שמגיעים כל מיני אנשים לקבל את הברכות. זאת אומרת, זה הופך להיות למשהו שהוא מאוד מקובל בחברה, דתיים, חילונים, ספרדים, אשכנזים. זה משהו שהוא מאוד מאוד מקובל בתרבות הישראלית של אז, זה מתחיל ממנו. אבל תראו, ההליכה לחצרות מקובלים והחיבור הזה הופך להיות חלק ממרכיב של אותם אנשים, של האישיות שלהם. ועכשיו, מה זה בבא? אתם יודעים מה זה בבא? בבא בעצם זה אבא. ממא זה אמא, בבא זה אבא. כשיש רב שהוא גדול בתורה, או יהודי שהוא זקן, קוראים לו בבא. בבא סאלי, בבא מאיר, בבא חקי, בבא עידן, כל מיני אנשים שמכונים בשם בבא כרבנים גדולים. בארץ אנשים לא קלטו את זה והתחילו לקרוא בבא כאילו זה מקובל. התרבות של הבבות, או אם יש איזה רשת פיצות מאוד טובה, אז היא הבבא פיצה, הבבא של הפיצה. או מישהו שהוא מומחה באופנה, הבבא של האופנה. זאת אומרת, זה התחיל עוד כבר איזשהו גינוי, אני לא מדבר על בבא בובה, אם אתם מכירים מזה או זה, ככינוי גנאי. אבל המילה בבא הפכה להיות לאיזה משהו כזה מיסטי, ולא באמת דמות של רב, של רב שהוא גדול בתורה. עכשיו תראו, בשנות ה-60 אמרתי לכם, וה-70, התופעה של עלייה לרגל הייתה מאוד מאוד שולית בעם ישראל. חוץ מהחצר של בבא סאלי לא היו עוד חצרות. לא היו בעצם חצרות בעלי שיעור קומה רציני, משמעותי. אחרי שבבא סאלי נפטר, מתחיל להתבסס המעמד של הבן שלו בבא ברוך, שהוא מקבל את הכינוי בבא ברוך. החצר שלו עם הרבה מאמינים, הרבה תומכים, התרומות למוסדות הולכים וגדלים, אבל לא כולם מסכימים עם זה. היא מאבדת את הבלעדיות שלה. קודם כל, רבי אלעזר אבוחצירא, הבן של בבא מאיר. תראו, רבי מאיר אבוחצירא נפטר חצי שנה לפני אבא שלו. הוא היה מיועד להיות היורש. הוא גר פה באשדוד, רבי מאיר, הוא היה אדם שנחשב לקדוש, בבא סאלי בעצמו היה שולח לבן שלו אנשים לקבל ברכות, אבל הוא נפטר חצי שנה לפני אביו. ובזמן שרב ברוך היה בכלא, רבי ברוך היה עוד בכלא, וכשמת האח, אז הוא מבקש חנינה, בבא סאלי מבקש חנינה לבן שלו, הבן שלו יוצא מהכלא כדי לחיות איתו בבית, כי הוא כבר יהודי בן 94, 95 כמעט, והוא בא לחיות איתו בבית, וכך הוא בחצי שנה האחרונה לחייו, כל יום מלמד אותו ומכשיר אותו ונותן לו את כל תורת הסוד והקבלה והעיון במשך שעות רבות ביום כדי להכשיר אותו להיות היורש עצת, הוא הבן היחיד שנותר לו. אבל רבי אלעזר אבוחצירא לא מסכים עם הדבר הזה. הוא אומר, אני הבן של בבא מאיר, אני בעצמי גר בבאר שבע בצורה של קדושה וטהרה, אני רוצה להיות היורש ולא הדוד. הוא מקים חצר עצמאית בבאר שבע ומכריז על עצמו כעל היורש האמיתי. רבי דוד, אח שלו, עוזב את המשרד, מתפטר מהרבנות של נהריה, רבי דוד אבוחצירא, מתפטר מהרבנות בנהריה ומקים חצר משלו בנהריה. האחיין שלהם, אתם מכירים, רבי יושיהו פינטו, האחיין של רבי הבן של זהרי, הבן של זהרי פינטו ורבי חיים פינטו פה באשדוד, הוא מקים, הוא קודם כל יש לו ייחוס כפול, מצד אבא שלו הוא משפחת פינטו, משפחה קדושה מאוד במרוקו, ידועה מאוד. מצד האימא, זה אבוחצירא, הוא מקים חצר מפוארת גם פה באשדוד וגם בניו יורק. אנחנו יודעים שיש עוד שני אחים, נכון, פה, הרב יקותיאל והרב רפאל, האחים של רבי דוד ורבי אלעזר, שיש להם פה חצרות. מעבר לזה, בנתיבות עצמה חי יהודי בשם ישראל, רבי יעקב ישראל, לפרגן שבבא סאלי היה. שם עוד אחפו, ישועה ברחמים. נכון, ישועה ברחמים, כן. נכון. יש גם את האישה הרבית, סימי, שיש לה בת. לא, זה ישועה ברחמים, הבית של בבא מאיר, כן. רבי יעקב ישראל יפרגן, שהבבא סאלי היה הסנדק שלו, בגלל זה קוראים לו ישראל יעקב,
הוא מקים חתר מתחרה בנתיבות, יש לו כזה מבט חודר לאנשים לתוך הכליות, אז קוראים לו הרנטגן. עכשיו, הרנטגן... לא, רבי שלום לא. אח שלו, רבי חיים איפרגן, שהיה לו חנות למוצרי חשמל בקריית חיים, הוא מקים חצר משל עצמו, אח של חיים חיים איפרגן, קוראים לו האולטרסאונד. יש להם אחות, אתם מכירים אותה? ברוריה זבולוני. ברוריה זבולוני מקימה חצר משל עצמו, בירושלים, קוראים לה הבוררת, בגלל שהיא באמת, זו תופעה מדהימה. אצלה בבית, אתם יכולים לראות בשורה הראשונה, שהיה לה ברית מילה לנכד, שלושה ניצבים במשטרה ושלושה מבוקשים מספר אחד של המשטרה. היא באמת, היא יודעת להגיע, וזו תופעה מדהימה, יש לה יכולת דיבור, יכולת שכנוע. כשאנשים מגיעים לסכסוך כלכלי, סכסוך עברייני, כל מיני סוכנים, מגיעים אליה והיא מצליחה לגשר ביניהם. יש להם אחיין, רבי גל שריקי, שמקים חצר באופקים, מכירים אותו, הסיטי? מגיע לאשדוד. הוא מגיע אפילו לאשדוד, קוראים לו הסיטי, זה משפחה באמת, אמרת... לצד חצרות האלה, יש גם עוד מאוד חצרות של מקובלים, אבל מקובלים יחידים, למשל, כולכם מכירים את הרב כדורי, זה צדיק לברכה. הרב כדורי מקים לעצמו חצר משל עצמו. יש עוד כל מיני חצרות נוספים של אנשים, פרטים, נגיד החלבן, מכירים? שמעתם על החלבן? ויש עוד כל מיני קבוצות, הרב בצרי וכו' וכו'. אלה הנכדים של בבא סאלי, רבי אלעזר אבו חצירה, רבי דוד, תגידו לי אתם בתור אשדודים מי השלושה שלמטה? הרב ישיהו פינטו באמצע ומשני הצדדים? רבי רפאל פינטו ו... זה יקותיאל וזה רפאל פינטו באמצע הרב ישיהו פינטו. סליחה, אבו חצירה ובאמצע הרב ישיהו פינטו בן האחיין שלהם. תראו, במרוקו עלו הרבה לקברים. עלו אנשים לבתי גברות, זיירה, ופה בארץ זה קצת לא היה להם. ולכן ביקשו עולים ממרוקו למלות את זה על קברים בארץ. והתחילו לפתח בארץ את הקבר מאוד של רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, וכל מיני קברים נוספים, במקום הקברים שהיו להם במרוקו. וגם את בבא סאלי הפך להיות למרכז במקומם. אני רוצה קצת לדלג. ומתחילים אנשים שמתגעגעים להתחיל להביא עצמות של הקרובים שלהם ממרוקו לקבור אותם בארץ, כי אם כבר יש קברים קדושים, נביא גם את הצדיקים שלנו ומעלים אותם וקוברים אותם בארץ בכל מיני מקומות. ההדרת שמם של רבנים פשוטים הופך את הקברים שלהם לממש לפנתיאונים גדולים. כשאי אפשר להביא את העצמות, בונים מצבות וחדרים בתוך הבתים עצמם. לדוגמה פשוטה, משפחת איפרגן. רבי שלום איפרגן היה רב בעיירה נתיבות. הוא היה כותב קמיעות, מתי פעם הוא היה חברותא בלימוד עם בבא סאלי. הוא לא היה דמות מופת, הוא היה דמות רגילה. יחסית, רב כשיש הרבה רבנים כאלה. כשרבי יאשיהו פינטו, סליחה, כשרבי הרנטגן, רב יעקב ישראל איפרגן, רוצה להקים לעצמו חצר, חסר לו משהו. חוץ מרבנות לעצמו, חסר לו מה שנקרא במרוקו זכות אבות. איחוס. ולכן הוא לוקח את הקבר הפשוט של אבא שלו, ועושה את זה בצורה של פירמידה. הוא לקח את הדמות של אבא שלו שהיה רב, וקורא לו בבא שלום. ברגע שהוא הופך את האבא שלו לאדמור, ולדמות, אם תראו גם דמות שלו בצורה של בבא סאלי. נראה כמו בבא סאלי, רק ההחלפה של הפנים לפנים שלו. ככה הוא מאדיר את הדמות שלו לדמות מאוד מאוד מיוחדת, כי האיחוס זה דבר מאוד מאוד חשוב. מה אני רוצה להגיד לכם פה לסיום? בואו, אם אפשר, תדליקו את האור. תראו. בעקבות, כמו שאמרתי לכם, המפד"ל הייתה מפלגה של כמה מנדטים. בשנות ה-70 היא גדלה להיות 10 מנדטים, 12 מנדטים.
הרבה מאוד בזכות אהרון אבוחצירא, שבעצם הוא בא לעשרות ומאות אלפי יהודים ספרדים, בעיקר מצפון אפריקה, ואומר להם, חבר'ה, המפלגה הדתית-לאומית, כולנו דתיים לאומיים, כולנו תורה ועבודה. רבנים במרוקו או במקומות אחרים עבדו לפרנסתם. תורתו אומנותו זה לא היה קיים. לא היה קיים תורתו אומנותו, לא היה קיים לא ללכת לצבא. גם גדולי הרבנים במרוקו שלחו את הילדים שלהם להתגייס לצבא. אז גם מנאמנות לצבא, גם עבודה, תורה ועבודה, עם ערך אדמה, חקלאים יהודים, גם מארצות אירופה וגם מארצות צפון אפריקה ואסיה, עבדו את האדמה בכל מיני מושבים. והם הרגישו קדושה בעבודת האדמה או בכל עבודה שהיא. והיחס היה שהמבדל זה הבית הכי אמיתי. המבדל זה הבית הכי אמיתי, כי זאת באמת המפלגה שהיא גם דתית, גם לאומית, גם משלבת את ערכי התורה והעבודה. אבל זה היה ככה בהסתייגות, כי הם לא ראו את האנשים שלהם שם. תמיד היה שר, הבדיחה הייתה שהם שמים את שר בחור שטרית, שר המשטרה, שהוא יכן למשטרה, כי גם האסירים באים מאותה עדה. ככה נהגו ללעוג להם. הרבולים. עכשיו, מעבר לזה, מעבר ללעג הבסיסי הזה, ברגע שאהרון אבוחצירא אומר להם, מקומי במפלגה הזאת כשווה בין שווים, המפלגה גדלה לעשרה מנדטים, ל-12 מנדטים, הוא קיבל תפקיד חשוב, ואז משנות ה-80, ברגע שהוא הרגיש כביכול שמתנכלים לו, נוצר השבר הראשון. תמי זה שבר קטן, אבל כשקמה ש"ס, הספרדים התחילו להרגיש כאילו סוף סוף הם עומדים בזכות עצמם. נכון, צריך את העזרה, איך אמרת, של הרב שח בהתחלה. אבל עדיין הם כביכול עומדים בזכות עצמם להחזיר עטרה ליושנה, וש"ס הולכת וגדלה, הולכת וגדלה. רבותיי, 12 מנדטים יש היום לש"ס. כמה מנדטים יש למפד"ל? 3. תגידו לי אתם, מה יש יותר? חרדים ספרדים או דתיים לאומיים? דתיים לאומיים, ספרדים יש הרבה יותר. ואם תקחי ספרדים, דתיים לאומיים, ואשכנזים דתיים לאומיים, איך זה מביא אותנו לשלושה מנדטים? 25 מנדטים, איך זה מביא אותנו לשלושה מנדטים? ואם תוסיפו עוד 4 של האיחוד הלאומי, נניח, אז אנחנו מגיעים ל7 מנדטים. באקדמיה, בצבא, בכל מקום אנחנו מובילים. הציונות הדתית מובילה בכל השטחים בארץ. חוץ מבפוליטיקה, מגרדים 3 מנדטים שזה המינימום. למה זה קורה? זה קורה משתי סיבות עיקריות. שזה אולי בעיקר בגלל שני הדברים, גם כחוקר של הזהות הספרדית, של עיירות הפיתוח, של הפריפריות, גם דברים אחרים, זה מה שבעצם דוחף אותי לתוך המפלגה הזאת, שאני בעצם נולדתי למפלגה הזאת, דוד שלי היה חבר כנסת, אבא שלי היה חבר המועצה הדתית במשך 30 שנה, זיכרונו לברכה. קרובי משפחה שלי פה, מי שמכיר את דוקטור יעקב הדני, ויגאל דנינו, ודוד, אה? היה מנהל שלך, אז גם חנניה היה מנהל פה, חנניה דנינו, והיה גם ישראל, אבא של המפכ"ל, יוחנן דנינו. זאת אומרת, המשפחה כולה עסוקה כל הזמן במפד"ל ובציונות הדתית. מה שדוחף אותי פנימה זה הכאב על כך שהמפד"ל הוא 3 מנדטים. ורק באשמת המפד"ל, בעיקר בשני דברים עיקריים. דבר אחד, אני איש ימין. אני איש ימין, אני אוהב ארץ ישראל השלמה, אבל השיח האין סופי ב-10-15 שנים האחרונות של המפד"ל רק על יהודה ושומרון, ואני מסתובב בכל הארץ, גרם לאנשים שנמצאים בפריפריה, ולא רק בפריפריה, גם בתל אביב ופתח תקווה, להגיד, חבר'ה, אנחנו מאוד מאוד אוהבים את ארץ ישראל, אבל אם השיח הוא כזה, שעל קסאמים באשקלון ובאשדוד ועל קטיושות בקריית שמונה ושלומי המפד"ל כמפלגה לא מדברת כמו על הזזת קרוון במגרון, זה חורה לנו, אנחנו מרגישים שזה לא הבית. אם מדברים רק על התיישבות באזור מסוים ולא מדברים על חינוך ולא מדברים על תעסוקה ועל בעיות של מגורים ועל דברים אחרים, אז אולי נצביע ליכוד. יש לנו בש"ס
12 מנדטים, אני לא יודעת מה נסביר. זה דבר אחד. צריך לדבר, להחזיר את המרכז של החשיבה גם לדברים אחרים. אם לא הייתה התיישבות ביהודה ושומרון, רבותיי, המצב שלנו היה גרוע. גב ההר בידיים פלסטיניות, מאשדוד ועד חדרה, זה היה נתון להפגזות, שלא יהיה ספק. אבל השיח צריך להיות הרבה מעבר לנושא הזה. צריך להקדיש לחינוך, לתעסוקה, לפריפריות, למגורים, לכל מיני דברים שהם בצפון ובדרום גם. ואנשים עזבו כי הם הרגישו שהמפד"ל לא מדברת אליהם. דבר שני, אני מדבר על השיח הספרדי. עכשיו, ספרדי זה לא רק ספרדי, אני ספרדי, הוא אשכנזי, זה לא בשיח הגזעני של המילה, נקרא לזה. זה ממש לא ככה. גם אני האחרון שיכול לדבר על כיפוח. אני רב, ואני דוקטור, ואני גם לא עניין של ספרדי אשכנזי, אני נשוי לאשכנזייה. מה לעשות? זאת אומרת, השיח עצמו הוא קם, אבל מה? רוח ספרדית זה רוח של מתינות הלכתית. רוח ספרדית זה רוח שקיימת במזרחים, זאת אומרת שלא רואה הכל שחור לבן. האם אתה חזרת בתשובה או יצאת בשאלה? האם אתה, איך קוראים לזה, יש כזה מדד של כמה אתה דוס. האם אתה חרדלי, דתי לאומי, דתי לייט, חוזר בתשובה? כל המושגים האלה הם מושגים שבעצם זרים לרוח הספרדית המסורתית, ששם בן אדם יכול להיות, נכון, פה באשדוד ללכת למתכנסת בבוקר, להמשיך לים, להספיק לראות קבוצת כדורגל במשחק ולהצביע שס. וזה קיים הרבה, אתם יודעים את זה, גם פה בעיר. למה? כי התפיסה היא תפיסה כוללת, תפיסה מכילה. והם מרגישים שהמבדל עזבה אותם בקטע הזה, שהמבדל לא מתייחסת לרוח המכילה. היא לא מתייחסת הרבה לסובלנות, למתינות. אתם רבי יוסף מסעס, לא יודע אם פעם יצא לפורטה להגיד את השם הזה פה בישיבה, רבי יוסף מסעס אמר משפט שמבטא המון. הקדוש ברוך הוא ברא את הפרי, כשהקליפה בחוץ והגרעין בפנים והבשר באמצע, ללמד אותנו להסיר את הקצוות ולאחוז בבשר, לאחוז באמצע, כדרך חיים. עכשיו, אני למשל מסתובב כל מיני מקומות. לפני שבועיים הייתי בצפת. ראש הסניף של המבדל, שם יהודי מבוגר, ש-50 שנה הוא כבר מבדלי, הוא אומר לי, תשמע, לפני 4 שנים, פעם ראשונה בחיים שלי, שמתי ליקוד. ושתי דקות אחר כך התחרדתי, ושבוע לא ישנתי. אמרתי לו, אני אשמע לך משבין שתי דקות, אני לא ישנת שבוע אחרי, התחרדת, היית שם מבדל וגמרנו. הוא אומר, באתי וראיתי מקום ראשון הרשקוביץ, מקום שני אורבך, מקום שלישי אורלב, מקום רביעי סלומיאנסקי, אמרתי, איפה אני בוחניק ביניהם? מה לא תראה? זה דברים שלכאורה נראים שטותיים. יש לנו במבדל, כמו שאמרתי, 3 מנדטים. בש"ס יש לנו 12 מנדטים. 2 מנדטים חרדים, 3 מנדטים של חרדים. עוד 9 מנדטים זה חבר'ה שלנו. בליכוד ישנם 11 מנדטים של כיפות סרוגות. 11 מנדטים של כיפות סרוגות מצביעים ליכוד. עוד 9 מנדטים של כיפות סרוגות או כיפות שקופות בכלל מצביעים ש"ס. זה 20 מנדטים שזה הכי קל למפד"ל לאסוף אותם. רק אם היא תשכיל לשני דברים. לדבר ברוח שתכיל את הציבור הרחב הזה, ולא בצורה מתנשאת, אלא בצורה אמיתית. אני אגיד לכם סוד, אתם סוד גלוי. אתם רואים שיש רשימה של אנשי אורלב, אתם רואים שיש רשימה של מומלצי בנט, נכון? אני לא נמצא שם. לא פה ולא שם. ישנה תפיסה שמרגיזה אותי, אצל שניהם. ואני דיברתי המון עם אורלב בנושא הזה. יש לו רשימה של 5 מועמדים. צריך אישה, וי. צריך צעיר, וי. צריך ספרדי, וי. לא צריך ספרדי כוי. אין פה עניין של ספרדי מחמד, כמו שלא צריכה להיות אישה מחמד.
אמרתי לו, אני מוכן ללכת איתך בשמחה, או גם עם כל שאר, כל אחד. צריך שהרוח להרגיש שהחיבור של מזרח ומערב זה חיבור אמיתי. ארץ ישראל, תורת ישראל, יכולה להתחבר כששני העוצמות הגדולות האלה, הרוח הספרדית והרוח האשכנזית, שהן שניהן חשובות, ישתלבו יחד לעשייה כלל ציוני דתית אחת. כשזה יקרה, המפד"ל תחזור להיות 20-30 מנדטים, לדעתי. אבל זה הולך בצעד צעד, ולכן אני אומר, צריך לעמוד בצורה שקופה, בצורה מסוימת, לעמוד על הערכים, לחבר אותם, שבשילוב נכון נצליח להגיע גבוה בעזרת השם לכנסת. אז תודה רבה.